היי, אוגילד, יש מצב אתה נותן לי משהו כזה? קל. חיבוק, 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 חיבוק. נשיקה! יפת, יפתי, עם בל ילון ותומרון, און. היי, אף פעם לא ראיתי אמא מדהימה. כמוך. יודעת מה זה טוב תמיד לתמוך. ואין מצב עד 50, לא, אין סיכוי. לא, לא, כולם חושבים עד 40 שמגזימים. אני חושבת שאת יודעת בדיוק מה נאחל לך. כן, אך ורק אך לך שמחה ואושר והמון המון המון בריאות וכושר. כאילו כן בכוונה את הברכות הכי טובות את מכינה. תמיד כולם קראו לך הקופיף של השכונה, אבל היום, היום תשאלי בכל המדינה. תגידו מי הכי קופיף בכל העיר? משפחת ילון הכי קופיף שאני מכיר. חיבוק, חיבוק. היום אנו אותך רואים בכל פעם אחד הסמים נפעלים, והנה ניתן לך חיבוקים. השמיים הם הגבול ואנחנו כוכבים. תני לנו כמה ימים ואותך אנחנו כבר לא מדאיגים. טיסי ליפן או ללונדון אולי התחלנו. את הרי יודעת שנשים זה כוח, אז בואי תלמדי את כולם שיש לך מוח. אנחנו הנשים שלך, את הפרסונה שלנו. תמיד כולם קראו לך הקופיף של השכונה, אבל היום, היום שלי בכל המדינה. תגידו מי הכי קופיף בכל העיר? משפחת ילון הכי קופים שאני מכיר. חיבוק, חיבוק. כל יום אנו אותך רואים בכל פעם מחדש שמים מפעלים, והנה ניתן לך חיבוקים. השמיים הם הגבול ואנחנו כוכבים.